רכישת דירה מקבלן היא רצונם של זוגות ומשפחות רבות ומהווה מטרה חשובה אצל רבים. עם זאת, זו נחשבת השקעה משמעותית ויש צורך להכיר את הנקודות החשובות בה. נמצא איתנו עורך דין גילי לוי, מתמחה במקרקעין. בוקר טוב. אולי נתחיל עם היתרונות של דירה מקבלן לעומת דירה יד שנייה. נכון. בוקר טוב. אני אתחיל אולי משפט אחד קודם. לקנות דירה בישראל, לקנות דירה בכלל זה פסגת הרכישות. הרכישה של כל זוג, של כל משפרי דיור. זו רכישה מורכבת מאוד, היא רכישה יקרה מאוד, והיא אבן דרך משמעותית בחיים. צריך לדעת איך להכיר, איך לעשות אותה. בטח ובטח במדינת ישראל, לשנת 2024, בואכה 25, אנחנו יודעים כמה המשימה הזאת הפכה להיות... כמעט בלתי אפשרית. נכון, מורכבת מאוד, כמעט בלתי אפשרית. גם אם זו דירה יד שנייה, זה חלום של כל זוג להצליח לקנות דירה במדינת ישראל. אבל בואו נדבר על היד הראשונה, על הקבלן, כי הרבה עכשיו מתעסקים בזה, זה להיט גדול עכשיו. לא, בדיוק, זה להיט גדול, הואיל בגלל המצב שיש לנו במדינה, אז קבלנים הגיעו למצב, תראו, הסיטואציה הקשה של הנדל"ן במדינה התחילה לפני המלחמה קצת, בעליית הריבית האגרסיבית שהייתה. המלחמה רק הוסיפה לדבר הזה, כי ענף הנדל"ן הוא הראשון להיפגע מכל הענפים שיש לנו בעיתות כאלה. אבל אני חייב לומר שהוא גם יהיה הראשון להתאושש. אי אפשר לייבא דירות מחוץ לארץ, אי אפשר לייבא קרקעות, ובסוף הענף הזה יתאושש. ואנשים צריכים דירות, האוכלוסייה שלנו גדלה, ודווקא בעת הזאת קבלנים, בגלל מצב תזרימי מאוד לא פשוט, יצאו בהטבות מאוד ססגוניות. וההטבות אומרות, שים קצת כסף עכשיו, 3, 5, 10%, ואת השאר תביא בסוף, וזה עוזר לכולם לצלוח את המשימה. אז אני לא יודע אם זה עוזר לכולם. אני פותח סוגריים לגבי ההטבה הספציפית הזאת, שרואים אותה בכל שלטי חוצות של 20% בחתימה. איזה, ראינו כבר 7. ושלם 80, נכון, וזה הגיע גם ל7%. שלם 7% היום, והשאר בסוף זה מאוד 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 דומה לטבע. אני רוצה בזהירות לומר, הטבע שלנו הישראלי, של תגייץ את הכרטיס היום ותיפגש בסוף החודש, הכל יהיה בסדר. זה גם לא כזה פשוט. ההטבה הזאת היא לא באמת הטבה של תשלם 7% או 20% היום והיתרה בסוף. מדובר פה על תהליך שהקבלן שולח אותנו לקחת הלוואה בבנק. אבל הוא משלם את ההצמדה. הוא משלם, האחריות היא שלנו. האובליגו שלנו? האובליגו שלי, האחריות לתשלום שלי, וכשהבלון הזה מתפוצץ בסוף התקופה, היה וחלילה לא קיבלתי את הדירה, כי המצב היום בשוק הוא שדירות לא נמסרות במועד, אז אני עומד מול הבנק בסיטואציה שאני צריך לפתור אותה. ואני בסוף צריך להביא את הכסף, זו לא האחריות של הקבלן. האחריות של הקבלן היחידה היא לשלם לי לאורך התקופה את הריבית וההצמדה. אין לו שום אחריות להלוואה. אבל זה לגבי ההטבה הספציפית הזאת, יש המון הטבות. תראו, יש יתרונות לרכישת דירה מקבלן. זה באותה מידה, כמו שאני יכול לשאול, מה היתרון בלקנות רכב חדש על פני רכב ישן. רכב חדש עם כל היתרונות, ובטח לגבי דירה. המערכות הן חדשות, אין לי התעסקות כמעט בבלאי, ברמת אינסטלציה, חשמל... דירה חדשה, מכל מה שזה אומר. דירה חדשה... אבל בוא נראה מה החסרונות. לגבי כל מה זה אומר, יש לזה עוד יתרונות. היום בכל הדירות החדשות, במרבית הדירות, אני רוכש דירה יחד עם חנייה לפחות אחת, עם עוד מחסן. יש לי אפשרות לעצב את הדירה כרצוני. יש לי הרבה משחק ברכישת דירה מקבלן, אבל בדיוק באותה מידה צריך לשים לב, כי יש פה נקודות קריטיות. הואיל והמצב בשוק היום תמיד היה לא פשוט. והיום על אחת כמה וכמה אנחנו רואים כמעט חדשים לבקרים. יזמים וקבלנים שמגיעים לקשיים כלכליים עד פשיטות רגל. הדבר הזה הפך להיות לא פשוט לחלוטין. צריך לשים הרבה... צריך ערבות בנקאית לכסף ששמת. יופי, אז אני רוצה... אין לנו הרבה זמן, אני חייב שידעו שאתה האיש שצוחח איתם ולדבר עם מי שרוצה לעשות במהלך כזה, איך להימנע מכל מיני אסונות בדרך. מומחה בענייני מקרקעין. הדבר הראשון שהוא חשוב מאוד זה הביטחון שלנו לכסף. קבלנים היום נמצאים במצב מאוד מאוד רגיש. אני היום לא רוצה לדבר על... יש לנו חדשות, מבזק, אתה אומר דברים חשובים. מאוד. אנשים צריכים לדבר איתך לפני שעושים את זה, ואנחנו ככה נעשה, ומודים לך על כל העצות החכמות שעשית לנו, אמרת לנו. תודה רבה. תודה.